הנני העני ממעש, נרעש ונפחד. בדחילו ורחימו אני עומד כאן בפני ההתכנסות החשובה הזו של השמאל האמוני. אנו בעיצומה של מלחמה קשה, כואבת, שראשיתה בקרב הגנה צודק לאחר טבח אכזרי של אחינו ואחיותינו, המשכה בפינוי, עקירה וכאב, ואחר כך מלחמה מתמשכת ביותר משתי חזיתות, עם שיאים בעימות מוצלח עם ארגוני הטרור בצפון ועם מעצמה אזורית כמו איראן. לצערנו, סופה של המלחמה לא נראה באופק, במיוחד היום, בעיקר בגלל סירובה המתמשך של הממשלה להמשיך את המהלך הצבאי כמתבקש בדיפלומטיה והעדפת הכוח, תמיד העדפת הכוח. הדשדוש הצבאי מלווה בנפגעים, שחיקה מוסרית קשה, שחיקת החמלה, זילות גוברת בחיי אדם, הרס מכוון של תשתיות והחרבה שלעיתים מזומנות מדי אין לה כל מטרה צבאית או ביטחונית. המצב מזכיר לקשישים כמוני שלחמו באזור הביטחון בדרום לבנון בשלהי שנות ה-80 של המאה שעברה, את שיאה של הסתבכות גדולה, ארוכה, קשה ומדממת. השנה חשבתי רבות על שמירת הנפש, שהוא הנושא האוגד של הכנס הזה. חשבתי על שמירתה הפיזית של נפש האדם מפגיעה, שהרי כמאמר ספר בראשית, הדם הוא הנפש, הגנה על הגוף שלנו, של ילדינו ושל אחרים שאינם מעורבים מפגיעה ומשפיכות דמים. חשבתי גם על שמירתה הרוחנית של הנפש, שהרי המלחמה ואפילו היא הצודקת שבמלחמות עושה שמות בנפש, גם למשתתפים בה וגם למי שהיא נוגעת בהם במעגל שני, שלישי ורביעי. היום אני רוצה לחזור אל הציווי המקראי של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, שמקורו דווקא בתיאור ההתגלות במעמד הר סיני, כפי שזו מתוארת ממרחק שנים, מנקודת המבט של משה המסכם את המסע בספר דברים. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אומר הפסוק, כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר אדוני עליכם בחורב מתוך האש. הכתוב מזהיר ומתרה שיש לשמור את הנפש, אך לא בדיוק ברור ממה. זאת ועוד. בספר שמות, בעת שההתגלות מתוארת לראשונה, נאמר שמראה כבוד אדוני כאש אוכלת בראש ההר. ואילו כאן אומר הפסוק שלא ראיתם כל תמונה. אז האם ראינו? האם שמענו? האם חווינו? או שמא לא? הפער בין שני התיאורים, האש האוכלת בראש ההר מחד, ובין היעדרה של תמונה, דומה שמטרתו העיקרית להזהיר מפני הגשמה ומפני התקבעות חד-מימדית. האש היא תופעה פיזיקלית תזזיתית ולא מקובעת. בחוש הראייה לא ניתן לתפוס את האש בתמונה אחת. הקדוש ברוך הוא, דווקא באמצעותו של משה רבנו, האדם שחווה את ההתגלות בעוצמה כמו שאף אדם זולתו לא חווה, ושעליו נאמר, וראית את אחוריי ופניי לא יראו, מי שהיה באינטימיות קרובה עם הנוכחות האלוקית, וחווה התגלות מאוד מאוד אישית, הוא זה שאומר, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, בדיוק על העניין הזה של ההתגלות. להבנתי, ההזהרה שמזהירה התורה היא החשש מפני ההתקבעות, הצבת חלקים מן ההתגלות, חלקים מן האמת החווייתית העמוקה, החמקמקה, הקופצנית והבלתי נשלטת במרכז, וסגידה להיבט מסוים חלקי בלבד של ההתגלות. זה הדבר שמפניו מזהירה התורה. כתוב, מזהיר ומצווה לשמור את הנפש מכך. הרב-מימדיות האמיתית באה לידי ביטוי לא רק במראה האש, אלא גם במילים כמו וכל העם רואים את הקולות, ראיית השמע ושמיעת הנראה. גם כאן, כמו האש, מדובר באמת רב-מימדית, לא שטוחה, אלא מורכבת. שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו, על כל המשתמע מן המורכבות הזאת. יש כאן בעיניי רמז גדול מאוד לעתיד, לכל הדורות כולם וגם לנו. ההתקבעות על הקונקרטי, על המוחש, על החד-ממדי, מסוכנת.
ההתמקדות במימד אחד מביאה בכנפיה טעות תיאולוגית ועוול מוסרי. התבוננות חד-ממדית ואפילו דו-ממדית, כמו תמונה שטוחה, מסוכנת וזרה לאמת המורכבת של ההתגלות. יש בהתקבעות הזו סכנה אמיתית לנפש, כי היא דוחקת היבטים רבים הצידה ומעלה היבט אחד על נס ודוק. התקבעות רק על עצמנו ואי ראיית האחר מסוכנת לנפש. התקבעות על מימד תיאולוגי אחד, כמו חשיבותה של ארץ ישראל, על פני חשיבות עם ישראל, חשיבות תורת ישראל, מסוכנת לנפש. ההתקבעות רק על ערך התורה, לימודה והשימוש התועלתני בה, וההתעלמות משמירת העם ושמירת הארץ, מסוכנת לנפש. ההתקבעות על נקמה והרצון לשלם גמול אפיים, מחלה ומסכנת את הנפש. דחיקת הקץ וראיית המימד המשיחי הקונקרטי בכל היבט בהוויה, גם היא מסוכנת לנפש, כי היא מבקרת מימד אחד ותסריט אחד על פני האחרים. ההתמקדות בלאומי והתעלמות מן האוניברסלי מסכנת את הנפש. ולכן, כלשון הציווי המקראי, עלינו להישמר לנפשותנו. עלינו להתמיד בראיית מימדים מורכבים, לא פשוטים ופשטניים, לא חד-מימדיים, שסופם שהם הופכים למושא סגידה, לעבודה זרה. רק ההתמדה בשמירה על רב-מימדיות, קופצנית, חמקמקה ובלתי מקובעת מחד, אבל מובהקת, חמה, מאירה, מטהרת, כמשל האש האוכלת בראש ההר, היא זו שתשמור על נפשנו. רק ההבנה שכל דברים אתם רואים, אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי כל, תשמור על הנפש, ורק היכולת להחזיק בו זמנית שמור לצד זכור, שנאמרו בבת אחת, ולא לבקר את האחד על פני השני, היא זו שתשמור על הנפש.